העליון הפך את החלטת המחוזי, הנהג שדרס מאבטחת הורשע. העיקר שהבן אדם הזה לא הולך להיות דיין, זה הכי חשוב. בית המשפט העליון הפך היום את החלטת השופט המחוזי דרורי והרשיע את איתמר ביטון שדרס שומרת בחניון. משפחתו של ביטון טוענת שהוא משלם מחיר של התקפה פוליטית על השופט דרורי. מדווחת כתבתנו לענייני משפט, תמר אלמוג. בסוף הדיון, כשבית המשפט העליון הודיע שהוא מרשיע את איתמר ביטון, כמעט היה ספק ממה נוגה מרוצה יותר, מההרשעה ומכך שהסיפור הזה עשוי להיות סוף סוף מאחוריה. הניצוץ היה בפסיקתו המעוררת מחלוקת ואפשר בהחלט לומר בעייתית של השופט דרורי. אבל את האש ליבו לא מעט בעלי עניין שרצו לקדם אינטרס כזה או אחר. במשפחתו של איתמר אף טוענים הוא הפוגע, אבל גם הקורבן. כולכם יודעים שאיתמר הוא בעצם פה לא מטרה, איתמר הוא בעצם היה פה הכלי, והכלי שנרמס בדרך להסרת שמו של השופט דרורי מרשימת בית משפט העליון. המעשה הוא אמנם מעשה אשר לא יעשה, ועל כך אנחנו מביעים את התנצלותנו הכנה והאמיתית, אבל אנחנו חושבים שהמעשה, התקשורת הוציאה זה ללא ספק מכלל פרופורציה. עם זאת, מהתמונות הקשות שנקלטו במצלמות האבטחה קשה להתעלם. איתמר, שמנסה להתחמק מתשלום על החנייה, דורס את נוגה ומפקיר אותה. כעת נחשפות תמונות שמראות מה קדם לאותה דריסה, ובהן גם ויכוח בין איתמר לבין קופאית אחרת, לא נוגה, שלטענתו אף סתרה לו. על רקע תמונות הדריסה התקשה גם בית המשפט העליון להבין את החלטת המחוזי. וכך הוא מרשיע היום את איתמר בתקיפה הגורמת חבלה וכן בהפקרה, ומוסיף שנת מאסר על תנאי. העיקר שהבן אדם הזה לא הולך להיות דיין, זה הכי חשוב. בית המשפט העליון אמר את דברו. אני שמח שהוא לא קיבל את עתירת המדינה לענישה ממשית מאחורי סורג ובריח. בניגוד לדיון הסוער בשבוע שעבר, בפסק הדין ביקורת שופטי העליון על המחוזי בהחלט קיימת, אך מעודנת בהרבה. השופט יורם דנצינגר אף מנסה להרגיע את הרוחות. אף אם סבורים אנו כי שגה השופט דרורי, ככל בן אנוש גם שופט טועה. השופט הוא בשר ודם ומותר לו לטעות. גם נוגה למרות הכל בוחרת במידת הרחמים. אבל שלא ייכנס לכלא.